הנה. למה לא? תן את התשובה שלו. שאלת, עניתי לך. מה קוראים לך? מני? לא, אבל שאלת, עניתי. איך קוראים לך? תגיד לי, איך קוראים לך? הלו. איך קוראים לך? איך קוראים לך? אתה שואל, הלו, הלו, אני שואל אותך שאלות, איך קוראים לך? גם אני באמצע רעיון איתך, איך קוראים לך? אתה לא מזהה, איך קוראים לך? אני שואל. אני שואל אותך, איך קוראים לך? אתה עכשיו בווידאו. תגיד לי איך קוראים לך. לא, לי זה משנה, מי אתה שואל שאלות? כי אני רוצה לדעת, מי שואל שאלות? נועם שרון. נועם שרון, ממי אתה? אלי גודארד. כן, כן. מה מעצמי? מעצמי. אני למען, אני לא נגד, אתה נגד. אני עושה פה רעיון, אתה מוכן לזוז. אני לא אזוז, אני מקליט אותך, אני רוצה לשאול אותך שאלות. למי זה הולך השידור הזה, אני שואל אותך. למי זה משנה לי? לך ולא משנה, לי זה משנה. אדוני, קודם כל תוריד את הקול שלך. אני לא אוריד את הקול. אבל תוריד את הקול. תוריד את הכל שאתה מדבר בצורה מנומסת או שאתה לבד. אתה אומר לי מה מנומס? אז אתה לא תגיד לי מה מנומס. אתה מראיין לגרמניה, אתה לא תגיד לי מה מנומס. מה שמנומס בגרמניה היא שמידם. אתה לא תגיד לי מה זה מנומס. טיסנקופ זה פה, המדרגות האלה. אתה מראיין לגרמניה? מי אתה? יפחוש בן דומה אתה. אתה יפחוש בן דומה, זה בטוח. אל תגיד לי די, אל תגיד לי די. אני לא אגיד לטלוויזיה גרמנית די. לא רוצה להתראיין בטלוויזיה גרמנית. מי אתה בכלל? אתה? בלי ידיים, בלי ידיים. חבר'ה, מה קרה לכם? לא, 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 לא. כן, כן, מה אתה רוצה? קודם כל תרגיע. אין לו, בוא לראיין אותו. מה אתה פה? נו, כן. בוא לראיין. בן אדם רוצה להיין אותו. אל תפריע, אל תפריע. רגע, רגע, הוא רוצה רק לדעת. מאיפה אתם? כמה מטלוויזיה גרמנית? בשביל מה הטלוויזיה הגרמנית צריכה לדעת פה משהו? יאללה. מה? מה? אני שואל אותך מה לעשות פה? אני אידיוט? ואתה חכם. אתה חכם. זה לטלוויזיה הגרמנית. מאיפה אתה מקבל את הכסף? במרקים? ביורו? במה אתה מקבל את הכסף? מה אתה רוצה ממנו? הוא אומר לי, אני חכם, אני אידיוט. מי אתה שתגיד לי? מה אתה רוצה ממנו? יפחוש בן דומה אתה. בסדר, מה אתה רוצה ממנו? מי אתה ממנו? מה אתה רוצה ממנו? עזבו אותו, הכל בסדר. בוא, בוא. יאללה, עושה את זה מתחילה. די, תעזוב אותו. תעזוב אותו, אל תעשה פרובוקציה, די. אל תעשה פרובוקציה. אל תעשה פרובוקציה, די. זה הפגנה שלך? לא משנה, גם לא שלך. גם שלי? למה לא שלי? אני פה מפגין. תעזוב אותו, די. היי, מה אתה עושה פה? אני לא מאמין. לא מי?